אנחנו בסקירה קצרה של המרכז המסחרי שממול הנכס. הנכס שלנו ממש פה אחרי הבניין הזה. זה בית החולים. זו הכניסה למרכז המסחרי. מרכז מסחרי משמעותי ביותר, דיירי עוגן רבים, ביניהם, הבולטים ביניהם זה קולס, טארגט, פטסמארט, רוס, הובי לובי וכן הלאה. יש פה, אנחנו באמצע היום למעשה כרגע, אמצע השבוע, יש פה משהו כמו 1,000 מכוניות פחות או יותר. תראו איזה תנועה נכנסת לפה כל הזמן. כל התנועה הזו היא כמובן מיטבה עם הסטארבקס שלנו. אנשים עוברים וקונים קפה, בדרך כלל דרך הדרייב-טרו. זה מה שראיתם שבסרטון הקודם, הדרייב-טרו שלנו מאוד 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 עמוס. פה זו, אני מקווה שאפשר לראות את זה בווידאו, זו הדרך הראשית. ג'ון די רוד. אגב, זה ג'ון די רוד על שם ג'ון דיר, שכולנו מכירים, חברת הטרקטורים והמכון החקלאי הגדולה. ההדקוואטר זה הבינלאומי שלה פה במולין. פה זה הצומת, הצומת הראשית שדרכה עוברים כמעט 58,000 רכבים בחודש. עוד מבט אחד אחרון, מרכז המסחרי לאמצע היום שכולם בעבודה, זה תפוסה מאוד מאוד יפה. להתראות בינתיים.